היצר. תקרא לקרוא חרדים, לקרוא חרדים, ממש לך הדמיון, זה הכל. צא מהדמיון, תפסיק לדמי דמיונות שיש נפרדות. לא יהיה נפרדות, לא תבוא בכלל, לא יהיה לך יותר רע. כל מה שאתה עושה זה טוב באותה מידה. תפסיק לדמיין שיש טוב רע, זה הכל. ומה קרה אחר כך עם אותו? זאת אומרת, המהות של הדבר זה שהחלום נכנס בליבו. זאת אומרת שחוויית החלום, זה שהמלך נשאר בדמיון, המלך נשאר במחשבה לא צלולה, לא צלולה. זה מהות החלום. אוקיי, עכשיו, גם עכשיו, עוד לא הסתבך הסיפור עד הסוף. למה? כי הוא קרא לכל פותי החלומות. אוקיי, גם אם אתה בתוך חלום, כי העולם שלנו זה חלום, הנפרדות שלנו זה חלום. הסרט שלנו זה חלום, אבל רבי נחמן אומר, יש חלום על ידי מלאך ויש חלום על ידי שד. אם אתה מבין את החלום, אם אתה מבין את המציאות, אם אתה מבין את העולם הזה, אז טוב לך בו, אדרבה, העולם הזה יותר יפה מאשר בלי העולם הזה. הרע הוא טוב מאוד, זה עוד יותר יפה. יש פה הרבה גוונים של האחדות, כל הנפרדות היא כולה ביטויים של האחדות, זה לא צמצומים של ה... זה לא צמצומים, אתה יכול להסתכל על זה כעל צמצומים, כעל הסתרת. האחדות, אתה יכול להסתכל, לא, הנפרדות הזאת מגלה לי את האחדות, אני באמצעות הנפרדות יכול להכין את האחדות יותר ויותר ויותר. מה אתה טוב? אין סוף אחד או הרבה אין סוף? עדיף הרבה אין סוף. עוד יותר, אין סוף, אין סוף. הנפרדות הזאת זה אין סוף, אין סופיות. אבל השאלה מי פותר לך את החלום? השאלה איך אתה מבין את החלום, איך אתה מבין את המציאות הזאת. ופותרי החלומות, אותם חוכמולוגים, פתרו לו כפשוטו, אמרו לו תהרוג אותו. עכשיו זה נכון שהיא תהרוג אותך, זה נכון שהנפרדות תיקח את מקומה של האחדות, אבל כדי לגלות את, את האחדות, הנפרדות תפקידה אדרבה, לעזור למלך להתפרסם בעולם. הנפרדות זה האמצעי, זה אמור לעזור בכלל למלך להתפרסם. אבל הם, המנוולים האלה, מי זה המנוולים האלה? המנוולים האלה, הכוונה השכל המובן של האדם, החכמים, כל המורים הרוחניים, כולם. שכל הדברים האלה נמצאים בתוך האדם. כשאני מדבר נגד הדתיים, אני לא מדבר נגד הדתיים, אני מדבר נגד הדתיות שנמצאת בתוך כל אחד ואחד. כי כל אחד ואחד, יש בתוכו את כל המשוגעים בעולם. כשאני מדבר נגד הדתיים, אני מדבר נגד הדת שנמצאת בתוך האנשים. כשאני מדבר נגד המשוגעים, אני מדבר על המשוגע שיש בתוך כל אחד ואחד. כי כל אחד ואחד בעולם, כל זמן שהוא לא יגיע לשלמות, יש לו את כל המשוגעים בראשו, והוא עדיין צריך לבטל אותם. אותם מנוולים גדולים שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן, שאומרים לבנם אל תחקור, אל תשאל שאלות, נמצאים בתוך כל אחד ואחד. כל אחד ואחד יש דברים שהוא מפחד לשאול אותם, שהוא מעדיף לא להתעסק בהם, מפחד לא לחקור אותם, שזה אסור לחקור, זה אסור להבין. כל אחד ואחד. לדוגמה, מה אותו דבר שגם שאף אחד לא שואל? אף אחד לא שואל מי אמר מפחד לסכר צודק, אולי צריך לא צודק בכלל. כי אם בן אדם ישאל את השאלה הזאת ברצינות, זה גורם להשתגע, כן? ולכן אנשים מפחדים לשאול את השאלה הזאת ברצינות. אם בן אדם ברצינות, שרגע, מי אמר לך לסכר שאני מתחיל צודק? אולי כל מה שאני חושב, ההפך בכלל נכון. זה שתק את הבן אדם לגמרי, בן אדם באמת יחשוב על הדבר הזה. ולכן אדם לא שואל, כולם דתיים בצורה כזו או אחרת. כשאני מדבר נגד דתיים, אני מדבר נגד הפחד של האדם לחקור את מהות השכל שלו, לחקור את מי אמר שהשכל צודק. אולי שום דבר מה שאני חושב לא נכון, והכל ההפך נכון, וכל מה שכולם אומרים, הכל ההפך נכון, וכולי וכולי. אולי עכשיו, בן אדם אומר, טוב, אז מה? אבל נראה אותך נמצא בחוויה הזאת. אם באמת תחפש את האמת, תשאל, מה אנחנו מפחד לשאול? כי אתה פחדן כמו הדתיים, כי אתה רוצה להמשיך לשלוט, אתה רוצה עדיין להמשיך בשיגונות שלך. זאת אומרת, כולם יש בהם את כל המשוגעים. בכל מקרה, אז פותרי החלומות פתרו לו כפשוטו. מה זאת אומרת, פותרי החלומות פתרו לו כפשוטו? הכוונה אותם, היכולות, השכליות של האדם, זה נקרא פותר חלומות. הספר של האדם הוא פותר חלומות. אבל גם אומר, איך לפתור חלומות? על ידי חן, על ידי שמחבר את החלק לנון, חן זה חוכמה, נון זה מלכות. אם אתה מפעיל את הספר שלך, זה נקרא פתרון חלומות. בירו כוח המדמיין. אז פותר חלומות, כתוב גם פשוטו, אמרו לו, תקשיב, הנפרדות תדפוק את האחדות. ולא יכול המלך לתת עצה לנפשו מה לעשות, ואז כאילו האחדות לא יודעת מה לעשות. עכשיו, כמובן, כשאנחנו מדברים פה, הכל אחרי הצמצום.
מהפרספקטיבה שבה יש לנו מלך ובת מלכה שנפרדים זה מזה. בפרספקטיבה שבה החלום והמציאות נפרדים זה מזה. לפני ואחרי נפרדים זה מזה, אבל בפרספקטיבה הגדולה יותר של לפני הבריאה, שם אין שום שאלה בכלל, אנחנו לא נמצאים בתוך חלום שהמלך חלמנו. שם לפני ואחרי זה אחד. אין הבדל, זאת אומרת המלך אוהב את בת המלכה והכל טוב ויפה. רק להבין שמה שאנחנו מדברים פה נגד האחדות, הכוונה נגד האחדות מהפרספקטיבה של הנפרדות. מהפרספקטיבה של האחדות מסתכלת, אין שום בעיה בכלל, בעיה מתחילה ולמרת. יהרוג אותה, צר לו, אז אני לא יכול לומר, טוב, מה אני אעשה? אני אשים את הנפרדות, שלא יהיו את העולם? צר לו, לא, אני רוצה, אני אוהב את העולם. ובנוסף לכל הוא לא יכול, כן? כי מצד האמת, הנפרדות זה אחד איתו, הוא לא יכול לומר את הנפרדות. ואם הוא יהרוג, היא תיכלל בו, כן? הוא לא עשה לזה שום דבר. בכל מקרה, אוהב אותה, אוהב אותה, כי עדיין, מצד האמת, יש אחדות בתוך הנפרדות. אז אם אתה תהרוג אותה, אתה בעצם הורג את האחדות שלך שיש בתוך הנפרדות. יש עליכיה מעל פניו, וזכרה לו, כי היא שחרה ככנה, וזכרה לו מאוד. מה זאת אומרת? כי הוא משתדל אחריה כל כך, אתה תבוא ליד אחר? פה יש משהו מאוד מעניין, כן? כי בעצם, אם המלך זה אלוהים, אז הוא אומר, אני מפחד שהיא שחרה ייקח את הבת מלכה. מה זאת אומרת, אני אשחרר את אחיה? הרעיון הוא שכביכול יש עוד מלאכים, יש עוד אלוהים. הכוונה, מהצד שלפני הבריאה יש אין סוף אלוהים. מהצד שלפני הבריאה יש כל ישות אלוהים בעצם, מהצד שלפני הבריאה כל ישות אלוהים. ופה הרעיון הוא, בואו נסביר פה כמה היבטים. הנושא של השתדל אחריה כל כך, מה זאת אומרת? אני מאוד רציתי אותה. מה זה מאוד רציתי? מה השתדלת כל כך? השתדלת כל כך הכוונה שיש הרבה מאוד אחדות בתוך הנפרדות. כדי שהמלך יוכל ליהנות בבת המלכה, כדי שיתפוס אותה, הוא היה צריך לשים הרבה מאוד אחדות בתוך הנפרדות, הרבה מאוד שכל בתוך הצמצומים של הנפרדות. איש אחרי ככנה, הכוונה היא שתמשיך להיות כאן בלעדיו. וזה כוונת העניין. ולמה זה נקרא שהיא שחררת החנה? למה זה נקרא שאלוהים אחרת את החנה? כי אם ממשיכה להיות כאן בלעדיו, זה בעצם אומר שהיא אלוהים בצורך חנה. כי רק אלוהים יכול להיות כאן בלי אלוהים. אם אתה עוזב, מה הוא אמר? יש לכן על פניו. האחדות אומרת, אני אעזוב את הנפרדות. שימו לב שמה רבי נחמן אומר, אם אלוהים יעזוב את העולם, העולם לא יחרב. כי הטיפשים חושבים, עוד פעם הדתיים, חושבים, אם לא ילמד תורה שעה אחת, העולם יחרב, אם עליהם בריתי יום ועלה לחוקות שלנו לא עצמו שמתי. אם התורה, אם אנשים לא ילמדו את השיגעון שעה אחת, זה כמו משוגע בבית משוגעים, שהוא כל כך משוגע, שהוא חושב שהעולם קיים בזכות השיגעון שלו. אז הדתיים חושבים, העולם קיים בזכות השיגעון שלנו. אם אנחנו שעה אחת, אם יהיה רגע אחד בעולם שלא ילמדו בתורה, העולם יחרב. חושבים שהעולם בזכות השיגעון שלהם קיים, כאילו שהעולם לא היה קיים לפני השיגעון שלהם. העולם קיים בלי שום קשר לשיגעון שלכם, אתם קיימים בזכות העולם, לא העולם קיים בזכותכם. בכל מקרה פה, רבי נחמן אומר, אם יש עליכנה, איש אחרי ככנה. רבי נחמן אומר, אם המלך יעזוב את הנפרדות, עד הסוף שהנפרדות תיעלם. גם אם המלך יזרוק, גם אם האחדות תעזוב את הנפרדות, הנפרדות לא תיעלם. איש אחרי ככנה, היא עדיין תמשיך להיות קיימת. כי הנפרדות לא יכולה לא להיות קיימת, כי מצד האמת היא מבחינה אחת, היא יכולה במציאות, לא יעזור כלום. וגם אם יש לכם ותבוא ליד אחר, אתה בפרט יכול להתקיים בחלום שיתערוג אותו מחר שיצא לכם. זאת אומרת, הוא אומר, ואם אני אעזוב אותה עכשיו, ומישהו אחר ייקח אותה, דהיין היא תמשיך להיות קיימת בלעדיי, כי מצד האמת גם היא אלוהים, כי מצד האמת גם אפשרי לצוג בכלל בכלל במציאות, אתה בוודאי יכול להתקיים בחלום שיתערוג אותו. זאת אומרת, אם לא תהיה אחדות בתוך הנפרדות, אז תהיה רק נפרדות, כי יכולה להיות רק נפרדות, אין שום בעיה, נפרדות ואחדות זה שווה ערך. ואז עוד יותר גרוע, ואז תהיה עוד יותר הסתרה, מה זה נקרא תהרוג אותו, שתהיה הסתרה של האחדות, תהיה עוד יותר הסתרה של האחדות. בכל מקרה, אוקיי, אז יחזיק אצלו, הוא מתעלה בחוות החלום, הוא אומר, טוב, אז מה נעשה, אז אני אמשיך להחיות את הנפרדות? אני לא, זה נקרא יחזיק אצלו, אני אמשיך להחיות את הנפרדות, מתעלה בחוות החלום.
אולי הנפרדות תיקח את מקומי. כאן בעצם, ולא יודע מה המלך מה לעשות, כאן בעצם מדובר על הקונפליקט של האחדות והנפרדות. איך הן אוהבות אחת עם השנייה? כי מצד אחד האחדות אוהבת את הנפרדות. הנפרדות זה בכלל ביטוי של האחדות. מצד נוסף, האחדות משקיעה המון במערכת יחסים ושלובית בין לבין הנפרדות. כי כל הזמן יש עוד סכר של אחדות בתוך הנפרדות, זה תחבולות, זה כל הזמן עושה השתדלות. עכשיו, אבל מצד נוסף, יש פה גם את הפחד של האחדות. אולי הנפרדות ייקח לי את המלוכה, אולי וכולי וכולי, למה? כי בפועל הנפרדות מסתירה את האחדות, אין מה לעשות. ויש פה את החשש הזה, יש פה את החשש. בין כך ובין כך התקלקל האהבה, בגלל שלא הייתה פה אחדות דעים, בגלל שלא היה... הכל בגלל החלום, בגלל הסכם של החלום, בגלל הפותרי חלומות. כי הפותרי חלומות יכלו לדוגמה, לומר למלך, הייתה דוגמה. אם פותרי חלומות על ידי חכמים, היו יכולים להגיד לו, אתה יודע מה הכוונה שהיא תהרוג אותך? הכוונה היא שאתה תמשיך להיות מלך, אבל גם היא תהיה מלכה, וזה כאילו ירגע אותך. דיינו שניכם תהיו מלכים ביחד, כמו מלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו. אנחנו מנבאים לך שבלך לתפוס את המלוכה, כאילו אתה מת, אבל זה עדיין יהיה בחייך. דיינו, הנפרדות תהיה בכלל העצמה של האחדות. היא תהרוג אותך, נכון, אבל תהרוג אותך הכוונה שהאחדות לא תהיה רק אחדות אחת, תהיו הרבה אחדות. לא הכוונה תהרוג אותך, לא תהרוג אותך, תסתיר אותך, הכוונה תהרוג אותך שיהיה הרבה אחדות, כמו שיהיה הרבה בין מלך, כי המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, גם המלך חייו, אבל גם יש עוד בן מלך שהוא מלך. אבל הכל בגלל שהתעוות שהתעוות בעצם המוח של המלך בגלל החלום שלו. הכל בגלל שפתרו את החלום בצורה לא נכונה. מה הכוונה פתרו את החלום בצורה לא נכונה? הכוונה היא שהשתמשו בשכל בצורה שגויה, השתמשו בדיבור בצורה שגויה, זה הכוונה. זה הכוונה שפתרו את החלום בצורה לא נכונה. בין כך ובין כך הם רעבו, המלך והבת מלכה הם רעבו, עד שנעשה אצלה שנאה עליו וברכה מפניו, עד שהוא השניא את עצמו עליה, גרם לה לשנוא אותו, והיא ברכה מפניו. וזה דומה למה שיש בסיפור על אבדת בת מלך, שאמר לה שאלו אותו ויקח אותך, ובבוקר היא נעלמה. בדיוק אותו דבר. כי פה אנחנו רואים שהיא ברכה מפניו, אנחנו לא רואים שהוא גירש אותה, ובצד האמת, כי יש פה שני דברים, אתה לא יכול להגיד שהוא גירש אותה, כי אם אתה לא יודע מה לעשות, מה המלך היה, המלך אמר לא יודע מה לעשות. אוקיי, אתה לא יודע מה לעשות, מה עושים? לא עושים כלום, אז מה אתה גירש אותה? אבל מה שקרה, שזה מה הכוונה, הכוונה היא שמצד האחדות לפני, הוא לא גירש אותה בכלל. אתם בניים מושכים לחיות ביחד, הכל אחד. אבל מהצד שלה היא ברכה לפניו. כי מצד הנפרדות פשוט הציק לה האינטראקציה עם האחדות והיא ברכה. זאת אומרת, הרעיון הוא שהיא ברכה לפניו, לא שהוא גירש אותה. ברכה לפניו, הכוונה שהשינוי הוא מצד הנפרדות ולא מצד האחדות.